יכנסו, יכנסו, אני... נכון להם דיבות לבדיים, יכנסו. לא. כבר חילחתו לגבות. אני אגיד איזה חיפוש קטן שראיתי בגמרא, רבי נשחי. ואחרי זה ננסה להיכנס קצת כמה הלכות, מעניינות איתה שיחה טובה. הייתי, אנחנו עומדים בכנסת, מה מסכת ברכות? כן, כן, בואי נתן פה עוד אחר כך כל יום. הרב הקדוש, שתשמעו אותו. כן. והגמרא מסכת ברכות מספר סיפור מפורסם רבי עקיבא. הגמרא מספר את רבי עקיבא, סיפור כולם יודעים, רבי עקיבא היה לו, מה היה לו? היה לו תרנגולת, היה לו חמור, והיה לו, מה היה לו? נר. יפה, הייתם שאתם מכירים. היה לו נר. הגמרא מספרת, הוא עלה לחפש אושפיזה, שערפו אותו. לא הביאו לו. בא לשלם כסף, ונשכם מספר, הוא בא לשלם כסף, לא הביאו לו. טוב, הלך ישן, איפה הוא ישן? בים. בלילה, בא חתול ואכל את... התרנגול, לפני בלילה. לא הביאו לו. מה אמר רבי עקיבא? כל מן דביל רחמנא לתר אביל. הלך לישון בלילה, בא חתול אכל את התרנגול, לא אמר כלום. בא אריה אכל את החמור, גם לא אמר כלום. בא הרוח, כיבתה את הנר. מה אמר רבי עקיבא? כל מן דביל רחמנא לתר אביל. אחרי זה באותו בלילה, הגמרא מספרת, בלילה הגמרא מספרת, באו שובים, באותו עיר, שלקחו אל כולם בשבי, אמר להם רבי עקיבא, אני אמרתי לכם, כל מה שעושה השם הכל, טובה. ונשחי, זכותו תגן בעדינו, שואל שאלה, כמה שאלות יפות. מאוד נהניתי ללמוד את ה... בספר בן הים של הבן ליונק. אז הוא שואל שאלה, קודם כל, אם הרוח כיבתה את הנר של רבי עקיבא, למה רבי עקיבא לא חוזר ומדליק את הנר? מה הבעיה? איך הדלקת את הנר? היה לך כפורים, הוא אומר, היה לך שני אבנים, להדליק בהם אש. קח את שני אבנים, תעשה ככה, ככה, תדליק את הנר עוד הפעם. למה אתה לא מדליק בחזרה את הנר? אלא אומר הרבה נשחי. שיבוא אותו אויב, שמחפש. לא, הוא לא יודע שיש אויב. אבל הכל לטובה, הוא חשב על זה. הוא אומר, אם הנר נמצא בתוך עששית, אני שם אותו ביער, סתם לא אמורה להיכנס רוח. אם נכנסה רוח, הכל מן השמיים. אם הכל מן השמיים, אני לא נוגע. כל מן נביא רחמנא לתר אביל. עוד שואל הבן ישחי, אז למה שלא נתנו לו להיכנס לבית, הוא אמר כל מן דביל רחמנא. שאכלו את התרנגול, הוא לא אמר כלום. שאכלו את החמור, הוא לא אמר כלום. שהרוח כיבדה את הנר, עוד הפעם הוא אמר. זה דרך הטבע, יפה, כל הכבוד. אומר הבן ישחי, זה דרך הטבע, נמצא ביער, תרנגול, בסדר, נורמלי, יבוא חתול. חמור, יער, צריך יער, אבל... שאני אדפוק בעיר, כסף, אני מוכן לשלם כסף, ואף אחד לא ייתן לי להיכנס. תהיה בריא. שתבוא הרוח ותיכנס לתוך העששית ותכפל את הנר, איך יכול להיות? אלה דברים לא נורמליים, זה לא מהטבע. אם זה לא מהטבע, כל בן דביל רחמנא לתר אביל. עוד שואל הבן ישחי, הגמרא מספרת בתענית, אנחנו, יש גם זו, נכון? גם זו לטובה. יגידם, מוקשכין, בלדר, כל דבר מה הוא אומר? גם זו. לטובה. מה ההבדל בין רבי עקיבא לנחום? שואל הבן ישחי. למה נחום היה אומר, גם זו לטובה? זה טוב. אין רע. זה טוב. רבי עקיבא מה אמר להם? כל מן נעמיד רחמנא לטב. למה רבי עקיבא לא אמר טב אביד? הוא אמר ל, אם נעמד, לטב. תגיד טב אביד, מה זה לטב? אלא, אומרת הגמרא, לא חייב להיות עכשיו. זה לכאורה, רבי עקיבא מתרץ, רבי עקיבא אומר, לפעמים רואים, לצערנו, שמענו השבוע את הברק הזה. אז זה לא טוב, ודאי שזה לא טוב. מה, כל הזמן, חס ושלום, הקדוש ברוך הוא יוצא דבר רע, והשם ידבר רוצה רק טוב. אנחנו לא יודעים, עכשיו בא איזה חתול, אכל את הסטייק מהמנגל. מה, הלך הסטייק? סתם דוגמה, אני מנסה להצחיק את זה. כן? הלך האוכל, מה זה לא טוב? אל תדאג, זה יהיה לטובה, אתה לא יודע מה הסטייק. אנחנו אומרים, כל מה דוד רחמנא לתר אביל, זה יהיה לטובה. ואנחנו, מה הוא אמר? גם זו לטובה. הוא היה רואה טוב בהכל, אומר הבן ישחי, הוא היה במידת החסד, לפנים, רואה את הטוב שבכל דבר, זה טוב, זה לא יהיה טוב, זה עכשיו טוב. רבי עקיבא אומר, לתר אביל, זה יהיה טוב. אנחנו אומר, זה טוב. שואל הבן ישחי, עוד הפעם, אז לכאורה מה?
רבי עקיבא לא ראה את העומק שבדבר, לא ראה את החסד שבדבר, גם הוא ראה. למה רבי עקיבא לא אומר גם זה טוב, מה, אנחנו, יש גם זו, יותר, הוא רואה יותר עומק, רבי עקיבא לא רואה עומק. גם הוא אמר לטובה. הוא אמר לטב, זה לא טוב, זה יהיה טוב. כן, אבל נכון, גם אמר, גם זו לטובה, הוא לא אמר טובה, לטובה. גם זו, זה לא, זה לטב אביב, זה לטב הוא עושה. שאלה יפה. הוא לא אמר טוב. הבנתי, אתה אומר, גם זו לטובה, גם שם יש לטובה. היה אומר, גם זו תורה אין בעיה, אבל כמו לטובה, דיינו, לא עכשיו, אחר כך. שאלה יפה. אתה יכול לשקול את זה גם כמו רבי עקיבא. אתה צודק, אני מודה, לא חשבתי על השאלה הזאת. אבל הבן ישראל מתערד, הוא אומר, יש דמידה, גם זו, זה טוב, ויש שזה יהיה טוב. הוא מסביר, באמת רבי עקיבא, גם הוא רואה דבר כזה. גם הוא רואה שהכל טוב. רק מה, היו לידיו אנשים, הרי הוא אמר להם, אני אמרתי לכם, כל מה שעושה השם לטובה. מחמת הענבה של רבי עקיבא, הוא לא אמר להם, זה טוב. הוא אומר, זה יהיה לטוב, אל תדאגו, זה יהיה לטוב, אבל הוא עצמו ראה גם עשו טוב. דיבר בן ישראל הקדוש, רואים, יש איזו מעלה, דרגה עצומה, שלראות הכל טוב. לא יודע, אם דיבר אנחנו שהוא בדרגה גבוהה, רבי עקיבא, לא יודע אם אנחנו באטמוספירה שלהם, כן? אבל מעלה כזאת, נקודה כזאת, יש מעלה גבוהה, רוצים לדעת אותה, שיש דבר כזה שרואים, הכל טוב. אין דבר כזה, זה רע שיצא מן אותו. יש דרגה שנייה, שאנחנו רואים כל מן דוד רחמנה לתרבי, יצא מזה. ואתם כמה דרגות, חג הסוכות, חג קדוש. הייתי באיזה מקום, דיברתי קצת, אז שאלתי אותם שאלה. איזה מצווה יש בפתיחת היכל, בתפילת נעילה, איזה מצווה מקיימים שם? איזה מצווה יש בפתיחת אחד של זמן תפילת הנעילה? כיפור, איזה מצווה יש שם? זה לא מצווה. אה? זה לא מצווה. אין מצווה, אה? זה ככה אימה כזאת, סוף יום כיפור, נעילה, מועד השם אותנו ביחד איתו. אבל ביום חג הסוכות, אתה יושן, אתה מניח לראש על הכרית בסוכה, ואתה כל רגע מקיים מצוות עשה מהתורה. כל רגע מקיים מצוות עשה מהתורה. איזה מעלה זאת? אתה יושן, אתה לא עושה כלום, זה לא נעילה. נעילה אתה מרגיש באחרי יום כיפור, אחרי יום שלם שאתה זועק לקדוש ברוך הוא, אתה מרגיש כולך מתקרב עדה. פותח, פתיחת ההיכל, באה, מתי, מתחיל פתיחת ההיכל. בסדר, יש לך משהו יותר, מה יותר? אתה יושן בסוכה. אתה נמצא בסוכה, אתה לא עושה כלום, אתה יושן בסוכה. כל רגע ורגע אתה מקיים מצוות עשה מהתורה. בסוכות תשע. נו, זה מתוק לי זה. יש יותר כיף מזה? הוא עולם מפנק אותנו בחר. מה אנחנו עושים פה? אה? מה אנחנו עושים פה? בואו נראה בסוכה. זה עד שחבר לך לארגן סוכה גדולה. שיש שומע תורה בסוכה, עם הסגן, בואו נצא בין כולם. שאלה טובה, שאלה הבאה בזאת השם, תעשה סוכה גדולה גם. בזאת השם. כל רגע ורגע, מקיים את הנושא מהתורה. אני אכנס לנושא. כשאדם לומד תורה, קצת הלכתי. כשאדם לומד תורה, זה גם פה. גם, כל מילה ומילה. תחשוב, כשאני לומד תורה בסוף. כיף עם ממצאים. טוב, לפנינו הגיע חג שמחת תורה. ופעמים, אני גם פה, יש הרבה כהנים פה, יש הרבה כהנים פה, יש הרבה כהנים פה, זה שלנו של הפרס, גם יש כהנים. ובמה שאלה, שאלה, כהן אחר כהן, לוי אחר לוי, חתן תורה, אבא אחרי בן, מה, מי עולה לספר תורה, יורד לספר תורה, כמה? אז ניסיתי לחלק לי את זה ככה לאיזה ארבע קבוצות, ונקרא, ננסה ללמוד ביחד איתכם ככה. אז כהן לא עולה אחר כהן לספר תורה. נכון? וגם לוי לא עולה אחר לוי לספר תורה. למה הכהן לא עולה אחר כהן לספר תורה? גם הוא חידוש הראשון. מה אמרת? שלא יחשדו שהיה ראשון. גם של כהן ראשון. שמה יחשדו שהכהן הראשון הוא לא כהן, הוא פגום. אז היום הוא פגום, אבא שלו התחתן עם גרושה. זה יצא, דה חללה. או אפילו כהן, הוא אסור. פעם אחת למדתי, שתתנתי את איגר תקופה בנתיבות, למדתי בכולל של הרב יורם עובר של הצהר. למדתי שם ארבעה חודשים, היה לי חברותה, והיה כהן.
תוך כדי אנחנו למדנו מסכת יבמות, ותוך כדי הוא מספר לי שהוא חזר בתשובה, הכל טוב יפה, הכיר מישהי, בא להתחתן, הכל טוב יפה, ואז הגיעו לסוגיה גם בישיבה שלהם שמה, האם אישה שזנתה עם גוי, האם, עכשיו היא חזרה בתשובה, האם מותר להתחתן עם כהן או לא? מה אתם אומרים? מותר, לא עשו. למה מותר? אישה שזנתה עם גוי, אישה שזנתה עם גוי, מותר, מותר. אולי אין פה... שעשתה, אלא. אם נקרא, אישה זונה והחלטה לא ייקחו, מה זה זונה? זה שהיא נבלה לה אסורה לה בכרת. אז היא נבלה עם גוי, היא אסורה לכהן. הוא מסופר לי שהם היו בשידוכים, וגם היא חזרה בתשובה, גם הוא חזרה בתשובה שתי מצבים. אבל פתאום היא ספרת לו, למדו את הסוגיה, והיא ספרת שהוא הייתה בעוד ובעל זה, אבל דרך התפרדה כל החבילה. אבל אם אדם מתחתן עם אישה כזאת, שהייתה, צנתה פעם אחת עם גוי, אפילו חזרה בתשובה, אסור לו, כן, אסור להתחתן איתה. התחתנו, כל הילדים הם חללים, הם סונים לכהונה. אז יבוא עכשיו האדם הזה, אם יעלו את השני כהן, מה יגידו? הראשון, הוא לא כהן. לכן העלו את השני כהן. הוא עכשיו מתחיל לסריה מחדש. הראשון הוא פגור, הוא חלל. לכן אומרת הגמרא, הגמרא בגיטין, נ"ט, כן? אומרת הגמרא, לא עולה כהן אחר כהן. למה? מחמת גם של מי? של הכהן הראשון. בסדר? יאללה. לוי אחר לוי, עולה או לא עולה? לא עולה. למה? לא, לא. עכשיו לא קשור עם הכהן. עכשיו עלו רבי עלה לוי, גם חמישי עלה לוי. בסדר או לא בסדר? לוי, יכול לעלות אחר לוי? גם כהנים הוא לא דרך. איך? בברך המסדמים, כולם כהנים. כן, אני שמעתי, סיפרו לי. שמעת עכשיו, תגיד לנו מה עושים. לא כולם, לא כולם. אני אשאל אותך מה עושים, אתה תלמד אותי מה עושים. מה? מה עושים? לא יודע. על השולחן ארוך, ראיתי את זה בקוף למד A, סעיף י"ב. כותב השולחן ארוך, שאם יש ישראל אחד, מה עושים? יש כולם כהנים, יש ישראל אחד, יש? לא, יותר כהנים. לא, יותר כהנים. לא, מה עשינו? אם יש ישראל אחד, מה עושים? ישראל עולה ראשון, אני אמרתי לך, אתה תלמד אותי, אתם יותר בקיאים ממני פה. מה אתם רוצים ממני? אני לומד איתכם ביחד, באתי בכיף, בכיף. יפריה אמר לי, בוא תלמד איתם ביחד, אמרתי, אני בא ללמוד איתם חצי פה. גם מהישראל יצא החוצה, לא רוצה. מה לא? כהנים, אז הוא לא רוצה, 20 כהנים. אז הוא עולה ראשון. מה אין? אז כל הכהנים עולים אחד אחרי השני. אז מה עושים? כולם עולים. כל הכהנים עולים? כל הכהנים עולים, אין פה חשש. 20 כהנים יעלו בכהן. למה יש 20 עליות? איפה זה כתוב? זה כתוב בתורה. כתוב בשולחן ערוך, סימן ק"ד. יעיל בה. טוב. בשולחן ערוך, סימן ק"ד, בסדר? קוף למד, שם מביא, כל הסעיף י"ב שם מביא, אם יש ישראל אחד, אם יש שתי ישראלים, מה יעשו, אם יש ישראל ולוי, כל המורכבות, זה שם הסעיף י"ב. כל פנים, למה לוי לא עלה אחר לוי? גם שמי. איך? לא. נו, למה לוי לא עלה אחר לוי? בסדר של שלושה, או שבשאר העליות. גם וגם, כהן דוגמה, עולה כהן, עולה לוי, שלישי יעלה לוי, לא, יעלה ישראל. עכשיו יש להם פה, מושב של תימנים, כולם לוי. גם כהן אחר כהן, גם לוי חמישי לא עולה כהן אחר כהן. שלחתי לך, ראשון שני. זה הכל הראשון. ראשון עלה כהן, תשאיר, לוי ישראל. עכשיו, לא מדובר בברכיה, מדובר במקום אחר, יש כל ישראלים. בסדר? לא יעלה כהן אחר כהן, מחמת גם של כהן ראשון. זה בגלל הכהן הראשון. עכשיו אני שואל שאלה אחרת, זה בגלל שאלה אחרת. הלוי הוא כהן. מחמת גם של מי אני שואל? לא, שהלוי הוא כהן, למה שמישהו נמצא ראשי. אז עכשיו אחרי הכל חושב שהלוי הזה שעלה הוא כהן. אז אתה אומר לי גם של ראשון שלי. לא, גם, לא. ראשון. ראשון. למה אני שואל? הגמרא אומרת, לוי אחר לוי לא יעלה, מחמת גם של שניהם. של שניהם, חמת פגם של שניהם. איך יהיה פגם? איך לוי פסול לעלות בתור לוי? או שאבא שלו התחתן עם ממזרת, ואז הוא נולד, אבא שלו זה לוי, התחתן עם ממזרת, ואז נולד ללוי הזה, אז זה פגום. או, זה פחות מצוי נתינה, לך תחפש עכשיו נתינה. כן, אבל ממזרת, הרי יכול להיות שזה מצוי ממזרת דבר הזה, יכול להיות.
בסדר, אז הגמרא אומרת, שם אדם אותה גמרא. אני אסביר. אם הראשון עלה לוי, כן, ויעלו הלכה עוד פעם לוי, יגידו, אה, למה הוא עלה לוי בהתחלה? זה נגיד, אין פה, אני פה. או שואלה, למה הוא עלה לוי? ולמה אלו אחריו לוי? למה? כי הראשון הוא בגוף. אז מתחיל לסריה מהשני עוד פעם לוי, לוי, לוי. ואם יעלו את ה... כן? ואם יעלו את השני לוי, ואם מגיעים שהשני הוא כשר, אז למה השני? השלישי הוא לא לוי, השלישי הוא כבר ישראל. השני הוא כבר ישראל, למה הוא עולה לשלישי? הוא ישראל, הוא לא לוי, הוא פגום. יש? אבל אם זה בערבית בחמישים, מה? אותו דבר, אותו גזרה, אנחנו הולכים, מעתיקים אותה, והראשון שני שלישי לכל השאר. זה כבר שונה. או שיהיו ללוי. מחמת שקראו את זה בראשון שני שלישי, העבירו את זה, אותו גזרה, אותה תקנה, העביר חמישי שישי. עכשיו הבנתם למה לוי? אחרי לוי לא? נחזור? אותו סיבה לדבר. לא, הכהן, שים לב, זה פגם של ראשון, שם הראשון פעם. הלוי זה שם שני פגומים. מה הכוונה שם שני פגומים? נגיד, נעשה כמו בכהן. למה פגם ראשון? כי אם השני הוא כהן, אז מה הראשון הוא? הוא פגום. אז למה השני על הכהן? כי זה היה פגום, מתחיל לסריה מחדש, נקרא ראשון כהן. אותו הדבר נגיד בלוי. אם השני הוא לוי, אז מה הראשון? אם הלוי לפנה מה הוא? בגום, אז מתחילים מהלוי, מה שנקרא ראשון. טוב. ואם הלוי עלה בתור לוי, והשלישי עלה גם לוי, אז למה זה לא טוב? כי נגיד, הוא לא השלישי בכלל, הוא לא לוי, הוא ישראל. בגלל זה הוא עלה, כי אבא שלו בגום, בגלל זה הוא עלה. כי האמת, נחי מחמת, גם שניהם, אז לוי לא עלה אחר לוי. בסדר, תזכרו. כהן לא עלה אחר כהן מחמת, גם ראשון. לוי לא עלה אחר לוי מחמת, גם של שניהם. מתי כהן יכול לעלות אחר כהן? אה? שני ישראלי. איך? כהן אחר גם רביעי חמישי? גם לא עולה כהן אחר כהן. לא עולה כהן אחר כהן. או כולם כהנים? לא כולם, לא רק מנים. יש לי סיבה. שניים למפתיר. רביעי וחמישי לעלי של ישראל. אז לא אפילו יעלי פה נדע. נכון. בין שביעי למפתיר. נכון. נהגו לקרוא על כהן אחר כהן בהפסק ישראל. שומעים? שולחן ערוך. לא, זה מתוך רביעי, חמישי, שישי, לא ראשון. רביעי, חמישי, שישי, יכול להיות כהן, שביעי. אבל הוא אומר לי, אני לא יודע, ככה אני מבין בין המחמה. שואלו רביעי כהן וגם חמישי כהן. כן, אפשר, אפשר. מי רביעי אפשר? מי רביעי זה יכול. לא יודע, אני קורא איתכם ביחד. ברור. בסדר. אני קורא איתכם ביחד שולחן ערוך. סימן קוף למדי, בסעיף י'. בסדר? שרוצה יפתח. נהגו לקרוא כהן אחר כהן והפסק ישראל ביניהם. לא, מה יהיה באמצע כהן? ישראל ו... לא, אז אני אקרא לך משנה ברורה. בסדר? פירוש, שקרא מתחילה כל הזלק לתקנת חכמים, כהן לוי וישראל. אז מותר לחזור ולקרוא כהן. מה זה אז מותר לך? מה מדובר פה? על רביעי. זאת אומרת, כהן לוי ישראל. עכשיו כהן, ואחריו מי? ישראל. ישראל. ואחריו? כהן. לא ככה, לא יודע, יש מילה ב... כהן יכול לעשות. אתה מספר? שולחן ערוך לא ככה, אולי... שולחן ערוך, לפי השולחן ערוך, לא עולה, כהן אחר כהן, גם לא מביא חמישי שישי. לחייב שיהיה הפסק ביניהם של? ישראל. מקרה כזה של כהנים שאין צוף כהנים. שאלתי אם יש ישראלים, אמרו לי שכן. לא, יש, יש ישראלים, אבל יש הרבה כהנים שיהיו בריאים. אז אין מה לחפת בזה. אתה לא יכול לעשות... תמיד איתי, בקלסי טובה, תמיד איתי, בוא נמחל משהו. לא, אתה לא יכול לעשות. בוא נסתכל, בונה. כל כלל יש יוצא מהכלל. אין כלל, זה לא כלל. אז אני נגיד את זה. לא, אני מדלג את כאן סעיף י"ב. עיר שכולה כהנים, אם יש ישראל אחד ביניהם, שנייה, אותו ישראל קורא ראשון לפני דרכי שלום.
וכל שאין בהם ישראל כדי ציפוקם, או שאין שם ישראל כלל, פורט כהן אחר כהן שאין שם משום פגם, שהכל יודעים שאין שם אל הכהנים, הוא עדין לעיר שכולה לוין. זאת אומרת, מתי שולחן ערוך מקל לי? שאין בכלל ישראל עולה כהן אחר כהן. מה זה כדי סיפוקם? כותב המשנה ברורה, אבל אם יש שני ישראלים, אמיתי? אבל אם יש שני ישראלים, וכל שכן יותר, ובכלל מה שכתב השולחן ערוך אחר כך, שאין בהם כדי זיקוקם, והכן נקרא הכהן בתחילה, וגם נקרא כהן במקום לוי, ואחר כך יקראו הישראלים, כל הישראלים, יעלו, ואת העליות השלימו בכהנים. אז מה הסדר? מה הסדר עכשיו? הבנת? יעלה כהן ראשון, יש לוי, אין לוי, יהיה המועד כהן מקובל לוי. יעלה ישראל שלישי, מה יעלה רביעי חמישי? אם יש ישראלים יעלו, רביעי חמישי יעלו. כהן, אז כהן. אם אתם רוצים יעלה כהן, פה אין בעיה. אחרי זה מה יעלו? ישראלים אם יש, כל העים ישראלים, ואז כהן. אבל לא כהן, אחר כהן. היו פה עושים את זה, גם כאן. ככה נהיה, יש ספר, כתוב בספר, אני רוצה ללמוד. אני שואל אותך, תגיד, אני כותב, אני לומד. אתה מביא מקום של... לא, אני אביא שולחן ערוך. וואי, מה, אתם אשכנזים, אתם אביא רמה. אני אביא שולחן ערוך, אני... תראה, אני עצמא שלי מעיד עליי, אני לא... לא נראה ככה אשכנזים. אני מוסגר, כן. אני לא יודע, אני לומד. אם אתם לומדים לי, לומדים לי, אני כותב, מסתעד. כותב לי אייל בסבל בלי גאולה, עוד ככה וככה, אני כותב. ולפי השולחן ערוך, בסדר, אבל השולחן ערוך הביא את הציור שלו. אבל השולחן ערוך הביא את הציור של ברכיה. הביא את המציאות הזאת, שיש עיר שכולה כהנים, שיש עיר שיש בה רק ישראל אחד, שיש עיר שיש בה שני ישראלים, עיר שלמה. אז בואו את הארצה, אתה בזכיר, כולה כהנים, מי בכלל לא טוב, אני חידוש, אין בית מדרש ולא חידוש. מנהג, אה? אני אשמח, באמת, את כולכם. אם אתה תחזיק בדבר הזה, מתי הם יעלו, תגידי? יעלו שלושה כהנים בשבת, אם זה כולם כהנים, מתי הם יעלו? יש חמישים, יש שבעים, יש שמונים, יש תשעים, יש אלף. כי אני לומד איתכם ביחד. איפה המקור לזה? אני רוצה לדעת, תכתוב אצלי בצד, כתבתי, אפילו צילמתי את זה, כי את המקור שמתי הבית שלא יודעים להתמוד לי, נדעי, שפך לי כוס מיץ על זה, ואז אמרתי שכתבתי, אני אכתוב, כן? אני אכתוב אצלי בלבים שלי, בקלסה שלי. אני אשמח אם מישהו מכם יביא לי מקור, יגיד איזה משפחת סופר, יעבירו לי, אתה יודע, אני רוצה לדעת, ללמוד. עד 120 אני יכול ללמוד תורה, לא? עד 120, אז אתם תלמדו אותי, מה רע? לא הסתמכת לזה, שזה לא אותנו כבר כזאת. טוב, בסדר, אז אני בכל פנים אדבר כפי השולחן ערוך, אני אעשה קצת, כן, לאיתו ימינה ושמאלה מהכהנים, כנראה שאנחנו פה מתנגשים מהשולחן. כמו זה מקרה יוצא דבר. הכל פנים, השולחן ערוך כותב, במקום שיש, אם יש קדיש באמצע, כן? או ששלמו כל העולים בספר תורה הראשון, דוגמה, יש קדיש באמצע, אין בה יעלה כהן אחר כהן. כתחילה, יש הפסק באמצע. בין שבת. זה קדיש באמצע. בין משלים למפטיר. יש קדיש, נכון? שביעי ומפטיר. אז שמה, לדעת הספרדים. כן, לדעת השולחן ערוך, אני לא יודע איך להגדיר. לדעת השולחן ערוך, אני אגיד ספרדי גם ספרדי, אני אגיד שולחן ערוך. לפי דעת השולחן ערוך, מה יש מהכותב הלבוש, שאפשר לעלות כהן אחר כהן והפסק קדיש באמצע לכל הדעות. בסדר? משלים ומפטיר. גם, אם משלים ומפטיר, למה כי יש קדיש באמצע? אבל תן לי שאלה, יש מחנה משותף בין שבת, כן, בין ראש חודש, ניסן שחל בשבת, ראש חודש אדר שחל בשבת, ראש חודש כסלו שחל בשבת. מה המחנה משותף יש לשלושתם? שלושה ספרים. יפה. כמה עולים בספר תורה הראשון? שישה. שישה עולים, נכון? בספר תורה השני, עוד אחד, ואחרי זה מפטיר, וכולי. שמה השאלה... פעם, שאלה על שולחן ערוך, טוב, מה אני עושה? לשאלה על שולחן ערוך הכל פנים,
שאלה על שולחן ערוך, האם פה יכולים לעלות שלוש כהנים אחד אחרי השני? יש פה הפסק בין ספר תורה לספר תורה, אבל אין פה קדיש בין ספר תורה הראשון לשני. למה אין קדיש בין ספר תורה הראשון לשני? כי לא עלו שבעה עולים בספר תורה הראשון. אם יעלו שבעה עולים בספר תורה הראשון, מתי לא אומרים קדיש? אז יותר שאם עולים שבעה עולים, ואחרי זה אפשר להגיד קדיש, גם בשיטת השולחן ערוך יעלה כהן שביעים, אחרי זה יעלה בספר תורה של, של המשלים, נקרא השביעי, בספר תורה השני, ואחרי זה עוד כהן, עוד כהן בספר תורה השלישית. בשמחת תורה, אנחנו כולם מסכמים. החתן תורה, אומר קדיש או לא אומר קדיש? לא אומר. למה לא אומר קדיש? שיהיה? שלא יהיה הפסק. שלא יהיה הפסק. למה שלא יהיה הפסק? מה הבעיה שיהיה הפסק? צריכים להמשיך להתחלה. מה הבעיה? מה הבעיה? בוא תגיד שסיימת תורה. יפה. אומר הרבי יוסף, וחמת החתן הזה בקטרג, אומר, אה, ראית את אלו? כבר סיימו לתורה, התורה אומרים קדיש, כבר הולכים הבית. לא אומרים קדיש. למה לא אומרים קדיש? שלא יקטרג עלינו. ממשיכים ישר. כן, בראשית, ברא אלוקים וכו'. בסדר? אז יכול להיות. לפי דעת החזון הבליעה. כן? זהו, פה אני הולך בין הטיפות. לכאורה, לפי דעת החזון עובדיה, כן? לכאורה, גם פה לא אומרים קדיש. גם פה לא אומרים קדיש. האם יכול להיות שיעלה חתן תורה כהן? חתן בראשית כהן ומפטיר כהן? שלושה כהנים אחד אחרי השני? ויש הרבה ישראלים מבית הכנסת. גם לפי דעת הרב עובדיה גם יהיה מותר. למה יהיה מותר? כיוון ששלמו מניין העולים בספר תורה הראשון, כי בספר, בשמחת תורה הרבה עולים לספר תורה. כן, הרבה. אולי אשר אמר, כולם עולים, אולי אשר אמר. כולם עולים, הרבה עולים לספר תורה. אז שלמו מניין העולים, רק למה לא אומרים קדיש? שלא יקטרג עלינו. לכן, גם לשתק מרן אמר עובדיה, כן, יכול לעלות כהן אחר כהן, שלושה כהנים ואחד אחרי השני. בסדר? נראה. עכשיו אני אגיד להם משהו, אני מקווה שהמנהג שלכם גם כמוהם, כמוהם. אדם עלה ראשון בספר תורה, עלה אפילו שלישי בספר תורה, לא חשוב. הוא רוצה לעלות גם מפטיר. בסדר או לא בסדר? פעמיים בספר תורה. בסדר או לא בסדר? בספר שני, בספר שני. איך? אם בספר שני, יש ברקה. אם זה באותו ספר, אין בעיה. אתם מחלוקת ביניכם, מה אני אעשה? בהלכה כמובן, כן? בטובה. עכשיו, יצאנו בכיפור. אותו ספר יכול לעלות. יפה. אם זה בשני, הוא לא יכול לעלות. יפה, איפה למדנו? מה? איפה למדנו את ההלכה הזאת? מאיפה למדנו? בגמוש. איך? בגמוש. אבל איפה למדנו את זה? לפני גמוש יוסף את תואר ראשון, איפה למדנו? לפני שבוע. לפני שבוע, סדר העבודה של כהן גדול, נכון? אז בהתחלה הוא קורא, כן, פרשת אחרי מות. אחרי זה הוא קורא פרשת עשור, פרשת אמור, פרשת אמור. אחרי זה הוא סוגר יותר ממה שקראתי לפניכם וכו'. אחרי זה הוא פותח בעשור של פרשת פנחס, הספר במדבר. שם הוא פותח ספר תורה, הוא קורא בעל פה. שם הוא קורא בעל פה בספר תורה. בעל פה. אומרת הגמרא וקורא בעל פה בעשור שבחומש פקודים, פרשת פנחס, לעשות יום כיפור. שואלת הגמרא, למה לא יוציאו עוד ספר תורה? מה הבעיה? בית מקדש, חסר ספרי תורה? לא חסר ספרי תורה. יוציאו עוד ספר תורה אחד, יקרא הכהן גדול בספר תורה השני. למה לא יקרא בספר תורה השני? פגמו של ספר תורה ראשון. לכן? אם האדם עכשיו עלה כהן, ודוגמה שבת ראש חודש, והוציאו שני ספרי תורה, או אפילו, בכנסת שלנו יש לנו לוי אחד. יש לנו לוי אחד. לפעמים הוא קונה חתן בראשית. אז זה בעיה או לא בעיה?
הוא יכול לעלות גם לוי וגם חתן בראשית? אם ראיתי פעם עלו מפטיר אחרי משתי. אז אתה אומר שהוא לא יעלה, בקיצור. הוא לא יעלה. אם הוא קנה. אם הוא קנה, הוא קנה חתן בראשית. הוא קנה חתן בראשית. הוא גרם לעצמו כך. הוא רוצה חתן בראשית, מה זה גרם? שיצא בלבי. הוא אומר לו שיצא. אני יודע, אני אומר, תגיד הנכד שלך איתך. הוא תמצא, הוא תמצא, הוא תמצא. הוא שואל, אני אומר לו, תגיד הנכד שלך איתך, תגיד הבן... יש ישמע ספר תורה, תמצא לו פתרון יותר כיף. תגיד הנכד שלך איתך, תגיד הבן שלך איתך. הבן יעלה לוי, ככה אליה לנו, יותר אנשים בבית כנסת. אבא בן עולים, לא, הוא עולה לוי, ובסוף, חתן בראשית, יעלה הסבא. כן, אפשר, יכול להיות שזה אפשר. יכול להיות שזה אפשר. יעלה. לא, אסור פעמיים בשתי ספרי תורה. פעמיים בשתי ספרי תורה, אסור. למה מחמת שגם בספר תורה, ראשון, יכן, ויכול, הנכד שלו, הבן שלו יעלה לוי, חמוד יעלה לוי, והוא ישמע את העלייה שלו, הוא קנה חתן בראשית, קנה חתן בראשית. למה יש את החשש הזה בכלל? מה עם כל שם ישיבת העולים? אם לא יעלו עוד פעם, אם הם לא עולים עוד פעם, מה הקשר לפגם של הראשון? לא, גם ישיבת העולים. למה הוא מתקן את עצמו? גם שספר תורה ראשון. אוקיי, למה רק הלוי מתקן את עצמו? ואיפה כל השבעה עולים? לא, גם הם, רק הבאתי לך דוגמה, אתה רוצה להגיד לך? לא, אתה אומר, בגלל שהוא עולה בשני, אז כאילו הוא פוגם את הראשון. מה עם כל שאר העולים? הם לא יעלו לספר הראשון פגום, גם הם צריכים לעלות. גם הם לא יעלו לספר תורה השני. גם להם עשו. כמו כהן גדול, מה כהן גדול? מי לנו כהן גדול? יום כיפור. שאלה שלי, אתה אומר, מה אנחנו חוששים לזה בכלל? על השלישי, על הרבי. למה שאני חשש לזה בכלל? אם רק אחד עולה לתקן את עצמו, למה כל האחרים לא יעלו לתקן את עצמו? מה שאתה אומר. אין חשש לפגם הזה בכלל. אם יעלה שבי, יש חשש לפגם? אתה לא מבין. אני שואל לך שאלה, אני הבנתי אותך, אני אגיד לך את השאלה שלך. לא, אני אומר. אני אגיד את השאלה שלך. הוא עולה לשני, כאילו הראשון היה... אני אגיד את השאלה שלך. מה הכל האחרים לא רוצים לתקן את זה? ואני אשאל אותך שאלה, ואני אסייע אותך במשנה ברורה, ונמשיך משם עוד קצת. בסדר? השאלה שלו, הוא אומר, רק אחד עולה, מה, כל השאר הלכו פייפל, כל העליות שלו, נכון? כמו שהבנתי. לכן, אין לך שאלה גם בכלל. שזה מחלוקת האחרונים בדבר הזה. כותב המשנה ברורה, הנה. אם ירצו לקרות אל המפטיר מהקרואים שקרו קודם האחרון, סימן קוף מ"ד, משנה ברורה, בסעיף קטן י"ז, שסעיף י"ד, קוף, קוף מ"ד, ד, כמד, יודע, יודע. גמד כפול. כפול. כותב משנה ברורה, מה יקרה, אתה אמרת לי פגם של ספר תורה הראשון. מה יקרה, מה הבעיה שהשלישי הרביעי יעלו? הרי לכאורה, אם נסתכל בשכל פשוט, אם השביעי, סתם דוגמא, שבת רגילה, שלא יקרה, שביעי עלה לספר תורה, וראה שיש טעות בספר תורה, מה עושים? אז מוציאים ספר תורה, נכון? נכון. אם השלישי היה טעות, הוא מוציא עם השלישי, מה אתה רוצה? עצם זה שלא הוציאו, לא בראשון, לא בשני, ואת בשביעי. אתה אומר, רק עולה תקין, אז מה הבעיה לכאורה? רק בשביעי? אז מה הבעיה? שרק בשביעי לא יעלו לספר תורה שני. למה כל העולים לא יעלו לספר תורה שני? שהשביעי לא יעלו, מחמת שאם יעלה לספר תורה שני, מה יגידו? למה עולה עוד פעם? כי השביעי כנראה מצאו טעות בשביעי, בעולה השביעי, נכון? לכאורה, בני המשנה ברורה, אתה צודק, המגן אברהם מתיר שאין שייך וגם אלא כשקורה בשניהם זה אחר זה, דיאמרו למה לא קרה בראשון? אלא שחסר הפרשה בו, אבל כשהפסיק בינתיים, איש אחר אבל היה עתה כקורה מחדש, לכן אומר המגן אברהם, יכול מי שעלה השלישי, הלוי, דוגמה, הציור שציירתי, יכול לעלות חתן בראשית. כל הבעיה זה בשביעי. מי חולק עליו? הבא חולק עליו, אליהו הבא חולק עליו, הוא כותב מטעם דאקת יאמרו שנודע עתה פיזולו של ספר תורה הראשון. רק עכשיו פתאום נודע פיסוק של ספר תורה ראשון, לכן קרוב בספר אחר. והרב הרבדה פוסק מודעת האוסרים. מודעת הבח, מודעת ידי הרבה. אל תזכור, אמרת גמר כפה. אצל הרבנים, באיזה פינה אחרת, מה? איך? יש מקומות, יש מקומות, אני יודע, הייתי פעם אחת בקורסה, בברנע. הם מוצאים עוד ספר תורה.
ואז חלק קוראים בספר התורה בכנסת השנייה, וחלק קוראים בספר התורה בבית הכנסת, והם מתחלקים כל הציבור. אני רוצה שהוציאו עוד ספר תורה. עוד חדר. כן, עוד, כשכולם נקרא יעלו ברבע. אז על כל פנים, מסקנה של הרב יחמדה, גם בחזון עובדיה, שהלכה כמו דעת הבך ומדע את הילה רבה בדבר הזה, שאפילו השני וגם השלישי, נכון, יש שאלה יפה, אבל יש לנו עוד הפוסקים מאלו הילה רבה בעבר, שלא מסכימים עם מגן אברהם, וסוברים שגם ראשון, גם שני, גם שלישי, כל העולים לא יעלו לספר תורה שני, מחשש, גם ספר תורה ראשון. כן. אתה אומר שלא יכול אדם שקרא בספר ראשון לקרוא בספר השני, הוא תשאר מהתחלה, איך חתן תורה ואיזה קורא בשתי ספרים? איך ממי? חתן תורה, איך קורא בשתי ספרים? לא קורא בשתי ספרים, חתן תורה. הוא רק מסיים את זה, ומתחילים מראשית, ספר תורה. לא, חתן בראשית ולא בראשית. חתן בראשית מתחילים בראשית. חתן תורה מסיים עד לעיני כל ישראל. וחתן בראשית מתחיל בראשית ברא אלוקים. אבל הוא עולה אחר, זה לא אותו עולה. מה? זה עולה אחר. לא, אם חתן בראשית, קורא, מסיים, מתחיל קורא ארבע פסוקים, להתחיל חמש פסוקים, עד... אבל לא קורא... מה, חתן תורה אחד? יש חתן תורה, יש חתן בראשית, ויש מפטיר. יש שלושה, לא מוכרים את זה, בדמים יקרים. לא? גם חתן מונה, נמצא לו גם חתן מונה. דרך כלל יש חתן בראשית, חתן תורה, זה בפני עצמו, זה... נפלא, אולי בגלל זה, שזה יקר, נקרא לכל העולם, שמה שקורה, זה בשביל להציל את זה. אז הרב כותב, מה יקרה במקרה, שבאמת קרה דבר כזה, הרב כותב, בחזון עובדיה, גם יחמדה, הוא כותב, מה אם עכשיו עלה עכשיו, אם עלה עכשיו אדם, קנה חתן בראשית, והוא רוצה לעלות, כן, והוא רוצה לעלות, חתן בראשית, והוא הלוי היחיד שעלה בבית הכנסת, אז מה יעשו? אומר הרב, אם יעלו כל בית הכנסת לספר תורה, אז מה יקרה? לא תהיה ברירה, לא יבין שם, מה יעשה? אז ידוע שמחמת, שמחת תורה, עלו כולם לספר תורה, והוא יכול לעלות גם חתן בראשית. ועל אחרי שתעלה לכל בית הכנסת, איפה יעשו? זה הלוי, אתה מדבר על הלוי. על הלוי, לא חשוב, אני הבאתי, תפסתי אותו בתור דוגמה. כן, זה שאתה מחלקים את כל הספרי התורה לכמה מקומות. יפה, יכול להיות כמו... מעלים את כולם, ואז שאין ברירה, כבר עולה חתן בראשית לוי. ואם לא, אם יש עדיין אנשים שלא עלו, מי שלא עלה יעלה, שלא עלה מחמת גם ספרי תורה. ראיתי משנה ברורה, יפה. הוא שואל שאלה, שימו לב. מה יקרה בשבת רגילה, שבת ראש חודש רגילה, בסדר? לא חתן תורה, לא חתן בראשית, לא שמחת תורה. מוציא שני ספרי, שני ספרי תורה. נכון, מפתיר קורה בתקיעה של ראש חודש, ואין מישהו, אין מישהו יודע לקרוא את ההפטרה, או את המפתיר, אין מישהו יודע. הרי ההפטרה, גם הוא כותב, יש מצליח, כותב, שולחן הוא כותב, אם אין מי שידע לקרוא את ההפטרה, יעלה מי שכבר נקרא, מהעולים שכבר עלו. בשבת רגילה, ספר תורה אחד, אין מי שיודע לקרוא את ההפטרה, מה זה אין מי שיודע לקרוא את ההפטרה? בהערות פה כתוב פה, ויש מצליח, בטעמיה ובדקדוקיה. האדם שיודע לקרוא ההפטרה, צריך לדעת לקרוא ההפטרה. אני כמה פעמים שמעתי רואים לזה לקרוא ההפטרה, קוראים לזה כאילו קורא ספר. קורא היום הזה ויום הזה, הלך לשם, קורא זה, אין סוף פסוק, אין כלום, 10,000 טעויות בקריאה ליה אחת. אסור לעלות לקרוא כך הפטרה. ראיתי פלא יועץ, וקיבול הורים אני לא טועה כותב בזה. אתה יכול לעלות את העלייה, אבל את ההפטרה יקרא מישהו אחר. אני אגיד תכף, בסדר? דקה אני אגיע לזה. ראיתי פלא יועץ, שהוא כותב על זה, שאם היה אבי ואמו יוכלו לבוא, היו מקים אותו על זה. מה עלית לקרוא הפטרה? מה אתה עושה לנו פדיחות? אם הוא לא יודע לקרוא הפטרה, שיעלה בשליש, שיעלה שלישי, שיעלה רביעי, שיעלה, זה לכתחילה. עלה הקנה מפתיר, עולה קורא מפתיר, הוא לא יודע לקרוא הפטרה, אז יש שני אפשרויות, כן? אחד, שהוא יברך על הקריאה של ההפטרה, כמו בספר תורה. והשני, יקרא בלחש, שהוא יודע לקרוא את ההפטרה בטעם יקרא ויקרא בקול, והוא יקרא איתו בלחש מילה מילה כמו בספר תורה. זה פתרון עדיפות שנייה. כמו בספר תורה. דוגמה, הוא לא יודע לקרוא הפטרה בניגונים, בטעמים. אז הוא יברך, השני יקרא בקול ויקרא איתו בלחש. זה עדיפות שנייה. עדיפות שלישית, עדיפות שלישית לגמרי, שמישהו אחר יקרא את ההפטרה עם הברכות. זה עדיפות שלישית. בסדר? אבל, לכתחילה... מי כאן מפתיר? איך? מי כאן מפתיר? מה אמרתי? מי כאן מפתיר? הוא עולה, אמרתי. או שזה לקרוא, הוא כאן מפתיר או לא כאן מפתיר? מפתיר או הפטרה, אתה שואל אותי? מי כאן מפתיר? מי שיקרא, אבל כבר יקרא את המפתיר, זה לא בעיה.
בעל קורא את הספר התורה, הוא עצמו יקרא מפטיר. אבל מה השאלה, השאלה שלנו ששאלתי, הוא לא, לא, לא יודע לקרוא הפטרה. לא, יקרא איתו בלחץ את כל ה... אחד הוא קורא בקול, הוא יקרא איתו בלחץ את כל ההפטרה. הוא מברך, מה? או שאתה קורא בתורה. או שהוא יקרא לספר תורה. הוא שואל את הברכות, יקרא חוסר פשוט, מסוג אחרון. ובאמצע מה יעשה? לא חייב. מה יעשה? הוא שואל מה יעשה באמצע. יקרא משם, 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 אחר. באמצע, בידי שקרא פסוק ראשון, פסוק אחרון, מה הוא יעשה באמצע שם? טוב, אז אני מסכם. בספר תורה אחד, ספר, שומע? אני עושה סיכום. בספר תורה אחד, יכול לעלות אדם, לקרוא גם לעלייה שלו וגם מפטיר. בספר תורה אחד. למה? כי אין חשש לפגם של ספר תורה שני. בשני ספרי תורה, הוא לא יכול לעלות לקרוא גם לעלייה שלו וגם מפטיר. למה? כי זה בספר תורה השני. ומה יקרה? והוא קנה את המפטיר, או שאין אף אחד שיודע לקרוא את ההפטרה בטעמה ולקלוקיה, מה יעשו? האם הוא יכול לעלות אחד מהעולים לקרוא את ההפטרה, לקרוא לעלות מפטיר? אין אף אחד. עוד הפעם, לא עשו לי משהו. אם אדם עכשיו, עלה לספר תורה שלישי, רביעי, חמישי, בסדר? עלה אחת מעליות. בואי לי בי. ואין אף אחד שעכשיו יודע לעלות מפטיר לקרוא את ההפטרה, אין אף אחד שיודע. היה עלי עוד הפעם, בספר תורה השני? השני. המשנה ברורה כותב, יגללו לספר תורה הראשון. לא יקרו בספר תורה השני. יגללו לספר תורה הראשון, לעלייה של המפטיר, יקרא את המפטיר ויקרא אחרי זה ההפטרה. למה? גם בספר תורה השני. מה עם ספר תורה השני? אם יש פער גדול? אם יש לי תורך ציבור, ואם יש לי גם ספר תורה הראשון. מהשני, מה יותר חשוב לי? רק חשש. גם ספר תורה, יותר חשוב לי בתורך ציבור. גם לא? אין ספר אחר. אה? אין ספר אחר. לא, הוא לא יכול לעלות לספר אחר, הוא כבר עלה כבר לספר תורה הראשון. לא, להוציא מהאחר. אי אפשר לעלות, אי אפשר להוציא ספר תורה. להוציא, יש כבר ספר. יש ספר תורה כבר על הדוכן, שני ספרים על הדוכן. הוא לא יכול לעלות לקרוא בשני, הוא כבר עלה בפעם הראשון. עוד יותר כמו דוגמה בצבא לפעמים איתו עלה שבת, הייתי שבת בבילוי מה שנקרא שבת, יש ספר תורה אחד מה יש שם, 10 ספרים תגיד תודה רבה שהיא כבר ספר תורה אתה גולל אותו מה שנקרא לעליית מפקיר, מה לעשות? בכנסת שיש להם ספר תורה אחד, מה עושים? גוללים, מה יש לו לעשות? אז גם פה עלה לספר תורה ואין מי שיעלה למפטיר או להפטרה, אז מה עושים? הוא לא יכול לעלות לספר תורה השני, נכון שאין, אבל אתה יכול לגלות לספר תורה הראשון. למה שאתה לא אמר שיעלה את העלייה? הוא לא יודע. שיעלה את העלייה. אבל הוא אומר, עדיף שיעלה, מי שיודע. אנחנו עושים לו לכתחילה, אנחנו רוצים לעזור לכתחילה. אבל הוא לא יכול לקרוא. מישהו אחר יקרא. אז לא יעלה למפטיר. העדיפות היא של מי שיודע. המפטיר צריך לכתחילה לקרוא את ההפטרה. הוא יודע שהוא לא יודע. אין פה אף אחד שיודע לקרוא את המפטיר ואת ההפטרה. אין אף אחד שיודע. כל הקהל לא למדו. יכול להיות שהוא קנה בלי לדעת שצריך... אז תזמין את חבר שלו. כן, בסדר. אבל אני לא נתקלתי במצב שאחד עולה, שני עליות, גם עלייה. נגיד לך למה לא נתקלת. היום כל מי שקונה מפטיר עולה וקורא מפטיר, גם שהוא לא יודע. בזה לא נתקלנו. כי היום כל מי שקונה מפטיר עולה וקורא מפטיר, גם שקורא בטעויות, בזה לא נתקלנו. אם היה שיש גבאים חזקים, או שיש רב בכנסת חזק, אז מי שלא יודע לקרוא מפטיר, לא קורא מפטיר. ואז אפשר להתעכב בדברים כאלה. אני אמרתי את זה פעם אחת בכנסת שלי, ועוד מעט הוסקלו לי. הייתי שבת אחד. אבל מאז, טוב, שבת אחת, עצבתי, כן? אבל מאז ברוך השם, כבר נזהרים. לא אומרים, מה לעשות? כתוב, ומרדכי יהודי, ורצוי, מה כתוב? רצוי לרוב אחד. למה כתוב רצוי לרוב אחד? עכשיו הצלתם את כל עם ישראל, למה רצוי לרוב אחד?
אם רצוי לכולם זה בעייתי. אם אתה מקבל תפקיד, אז מטעם התפקיד יש לך חלק שאוהבים אותך, חלק שפחות, אתה יודע מה לעשות, אז אתה לא יכול להיות כולם מלטף. אתה צריך להגיד מותר, אם מותר, אתה צריך להגיד אסור, אומרים אסור, וגם אם אתה יודע שפעמים מה שנקרא, אתה צריך לחטוף מה שנקרא אש. אין מה לעשות, כי זה התשובה שלך, אתה עומד על המשמר. הייתי, תודה לכם, אני הייתי. אתה לא קורא? איך? אתה מבין מישהו באופן ישיר, אתה לא קורא ומפתיר? אתה מלביר אותו. לא. אתה יכול להגיד אותו, לא תקרא. הם לא קונים, הם לא קונים, הם מזמינים מישהו, הם מזמינים. אתה יודע מה הוא עושה עכשיו? מי שיש לו, הבן שלו בא שבת, הוא קונה מפתיר, הוא קונה הפתרה, מאוד איפה הוא קורא להפתרה. הוא מצא פתרון, אתה מבין? מצא פתרון. אני לא יודע לקרוא, הוא קנה. אתה תגיד לו, לא לראות אותו. הוא יעשה לפתרון שהוא אמר, שמישהו אחר יקרא הפתרה. הוא רוצה לעלות. אני לא אלך עם אף אחד באותה שבת. כן. התפקיד שלי לא לפתוח חזיות ביום שבת. אני לפתוח ביום שבת. צריך לדעת את ההלכה, להגיד ההלכה, אבל אדם צריך להיות שאלו יראת שמיים. אדם בבית הכנסת, לבית השם, הוא רוצה להיות לשמד. פעם אחת היינו ב... אני לומד בנר מאיר. אז הרב גדעון היה אצלנו פעם אחת, בא לכולל, אתה שומע? אחר. תקשיב שנייה. תקשיב שנייה. הרב גדעון פעם אחת בא לכולל. דיברו איתו על הלחמניות מזונות, פעם למדנו ללכות ברכות בכולל. דיברו איתו על לחמניות מזונות להזכרות. אז הוא אמר, זה לא לעילוי נשמת, זה לירידת נשמת. למה? הוא אומר, כי בדרך כלל למה תביא לו, תביא לו סלטים, תביא לחמניה מזונות, כמה אוכל? לפי הרב משה לוי בכלל הוא בצחיצו, נטיל את המוציא לכם. לפי דעת העובדיה, הוא אוכל שניים, הוא אוכל אחד, הוא עכשיו בא אחרי עבודה, אחד כזה, אחד מזונות. אני יוצא מפה הרבה שפה טובה, עדיף תביא, המוציא, חבר'ה, כולם נטילת ידיים, המוציא לכם מן הארץ. זה לעילוי נשמת. אדם קונה הפתרה, למה הוא קונה? לעילוי נשמת הנפטר. אם הוא יודע שהוא קורא בטעויות, זה לעילוי נשמתו? לא, אז מה אתה עושה? באת לעשות טוב, עשה רע. אז צריך לדעת, הלכה. אז הוא לא יודע לקרוא, ומה שנקרא, נפשו חפצה בדבר, שילמד. יודעים מה עשית להם בתקופה האחרונה, כבר איזה 4-5 חודשים בית הכנסת. מנחה, מנחה אצלנו בשבת בשעה 4. 4 מנחה. היה לנו שיעור, יש לי שיעור שנים, אתה לא יודע כמה שנים כבר, בערך מרבע ל-3-3, שני מנחה. אספתי עוד ב-2:10 כולם באים לבית הכנסת. מי שרוצה, מה אנחנו קוראים? יש ספר שנקרא חוק יעקב. משמרות. יודעים מה זה משמרה? אצל הפרסים קוראים לזה משמרה. זה שני ספרים מחולקים לכל השנה, ושם כל הנביאים כתובים, מחולקים לכל השנה. כל שבת, קריאה שבערך חצי שעה, אתה מסיים בשנה את כל הנביאים כתובים. זה כל שבת מחולק, משמרה. ואמרתי להם, כולם לבוא, בשעה 2:10, אנחנו קוראים נביאים כתובים. למה אמרתי להם את זה? שהם רגילים לקרוא את הנביאים כתובים. אדם שרגיל לקרוא נביאים כתובים, אחרי זה עולה לספר תורה, מפתיר, הוא יודע לקרוא. הוא למד את העמים. כל יום, כל שבת אתה פחות ישן, לא נורא. אתה יותר לומד תורה. אתה לומד, חוזר פה יהושע, ברוך השם, עכשיו קהלת, מסיימים קהלת, וסיימנו שבת האחרונה וזאת הברכה. ברוך השם, אתם מכירים גם נביאים כתובים. לא רק ש"ס, גם נביאים כתובים צריך לסיים. כן? אתה מקיף. ואז אדם שלו קורא נביאים כתובים, שומע על הטעמים, שומע אנשים שיודעים לקרוא את הטעמים. לומד, שומע, ואז הוא יכול לעלות למפתיר, וברוך השם, אתה שומע אותם, משתפרים עם הקירה שלהם. ואז הוא יכול לקנות מפתיר, לשמוע את ההורים שלו, ולעלות, לקרוא בטעמיה, ולקנוקע. למה? כי מהלך השנה, מה הוא עשה? הוא תרגל על לשונו, נביאים כתובים. תרגל על לשונו, נביאים כתובים. אז אדם צריך ללמוד, כל אחד אמרת, חמלי, כל החיים יש לו ללמוד, נכון? עד 120 יש לו ללמוד טובה. כל עוד חיים עלי אדמות, ובא למתן כוחות, אדם צריך לנצל את הכוחות האלה ללמוד. וזה לא בושה ללמוד תעמי מקרא. אבא שלי שבריא, אם אתם מכירים אותו. מכירים אותו את אבא שלי? אתם מכירים? כואן זאדה, אנחנו דגים בשוק. כן. אז אני הפית שלו, נעים מאוד. כן. אז הוא שבריא, ספר לנו סיפור בבית. אכלת הרבה דגים בשבת. ספר לך. אמרת, הוא לימד אותי בגיל, שלח אותי לחוג תעמי מקרא, שלח אותי לחוג תעמי מקרא בגיל 11, בגלל שנלמד לקרוא. אנחנו למדנו בבית, הוא גם התחיל ללמוד לקרוא. נראה, עכשיו הוא בא לקרוא בבית כנסת כבר מעל 20 שנה. כן, הוא היה קנה קלטות של החכם אליהו בשאול. כן, נראה לי שלא בגלל, כן, אליהו בשאול. קנה קלטות, אני זוכר בתור ילד, את הטייפ היה עובד כל יום על ההפטרות, על הקריאת התורה. כל פרשה, פרשת נוער, פרשת בראשית, היה הטייפ כל יום רץ, שאני זוכר, בתור ילד. כן, היה נוסע, סבא שלו באשדוד, זיכרונו לברכה. היה נוסע לאשדוד, לומד לקרוא, והוא לא כבר צעיר.
והוא למד, היום הוא בעל כמו של הכנסת, ברוך השם, אבא שלי. הוא בעל כמו של הכנסת, שנים, כל הפרשון, כבר שקורות בעל השם. מתי הוא התחיל? לא התחיל בגיל 10, לא בגיל 12, הרבה יותר, שאני כבר לי בר מצווה התחיל. לחזור על... אז זה לא בושה, אולי הוא יכול ללמוד על 120. אבל אתה יודע שאתה לא יודע לקרוא הפטרה, אתה יודע שאתה לא יודע. לא דבר, יש היום קלטות, אין קלטות היום. יש דיסקים, יש MP3, יש כל מיני. אתה שומע את הטעמי המקרא, אתה חוזר, אתה יודע, הזכרה של הסבא השבת. אתה רוצה לקנות, אתה מפתיר. אתה נקרא, לוקח את הדיסק לשבת, אתה חוזר עליו, משנן אותו, עולה, קורא בניגון, בטעמים, כמו שצריך, בלי טעוי, ועושה נחת רוח, נפטר בכל בית הכנסת. למה בזה? קצת השקיעה, זה כיף, זה רוחניות, זה כיף, זה לימד שמיים, זה עבודת השם, זה מתיקות, זה קניין, עד 120. בסדר? אז זה מה שאמרנו, אז מה הוא עושה? אז אני חוזר. רצית לשאול אותי משהו? כן, הגדרת, עד 120 אפשר ללמוד תורה. האם אחרי 120 אסור ללמוד תורה? אני לא יודע. לא תקבל שכר. אחרי 120 שנה. אני שמעתי. אני יכול להגיד לך. אבל אני שמעתי ככה. אני שמעתי ככה. מה כתוב פרקי אבות, אבות? מה? בין 100, מה? לא חשוב, בין 100 ובין 120, אותו דבר. אני שמעתי ככה, השם שבא לפה בתלמודו, בידו. כתוב, מה שלמדו פה, לומדים אחרי 120, ראיתי בן איש חי. אמרת עכשיו אחרי 120. ראיתי בן איש חי מתוק, גם אל... בן איש חי מתוק, הוא שואל, אישה שבאה לשמוע שיעור תורה, היא פטורה מתורה. אחרי 120 שנה, אישה, מה היא עושה עם כל התורה שהיא למדה? היא לא שמעה, היא לא הבינה כלום. ראיתי בן איש חי על מסכת חגיגה, שם הוא כותב שנשים עולות לראייה או לקורבן חגיגה, ועוד שם, אז ראיתי שם לבן איש חי, אז הוא כותב שם שאפילו שהיא לא הבינה מה היא אמרה, אחרי 120 שנה היא דעה עם כל הצדיקים בתורה שהיא שמעה פה בארץ. כן, אז אדם שימח אותי, לפעמים אתה נמצא בשיעור של חכם, החכם הזה לפעמים מפלפל, אתה שומע אותו, אתה שומע דבר פרוסות מוצא שבת לפעמים. דרך כלל כל מיני ראשונים, אחרונים, ספר לפני 1,000 שנה, הספר הזה, ואתה לא תפסת לא מפה ולא מפה. ולא נורא, למה לא נורא? אחרי 120 שנה, מה ששמעתי אני מפלפל איתו, כן? גם זה טוב, גם לשמוע, גם שאני לא מבין טוב לשמוע, כן? אז בסדר, אז אני חוזר. אז אם אדם עכשיו רוצה לעלות ספר תורה ראשון, הוא רוצה לעלות למפטיר, ואין מי שיקר מפטיר, מה צריך לעשות? אמרנו, ספר תורה שני, כולל למקום של המפטיר. בסדר. עוד נושא האחרון שלנו פה. שני אחים, או אבא ובן וכו', מותר להם לעלות אחד אחרי השני או לא? לא. למה לא? אני רוצה שני טעמים. שמעת שלם אולי? שאנשים יחשבו שהמשפחה הזאת השתלטה על העליות. כאילו, כן. לא. קורת רוח. לא, לא. טעם כתוב בבית יוסף, אני רוצה. מה הטעם? בית יוסף. אבא פגוס. זה רק הנוכניות, זה לא בבית יוסף. אומרים עין רעה. עין רעה. עין רעה. בית יוסף מביא שני טעמים. מביא אחד, אורחות חיים, ספר אורחות חיים, אחד מהראשונים. בית יוסף כותב, בשם אורחות חיים, כתוב, עדות אדוני נאמנה, מחכימה, פלפל. אז אם תורה זה עדות, אז אבא ובן פסולים להעיד זה לזה. שני אחים פסולים להעיד זה לזה. ולכן, שני אחים לא יעלו אחד אחרי השני לספר תורה. בן לא יעלה אחרי אבא או אבא אחרי בן לספר תורה. למה? כי הם פסולים להעיד אחד לשני. בסדר? זה טעם ראשון. זה מה? זה מה סבא קבע? זה מה סבא קבע? זה סבא קבע? שנייה, חכה. חכה, חכה, תשמע בתיקות, סבלנו. טעם שני אומר הבית יוסף, והביא את הגולבו ואת המורדכי בשם המערב. אתם כולכם אמרתם את הטעם הזה. איך אמרת איזה טעם? מעיקר הדין מותר לעלות אבא אחר בן, בן אח אחר אב, מעיקר הדין מותר. רק למה אסור? מפני עין הרעה. השולחן ערוך כמו אי פסק, כמו הטעם השני של עין הרעה. זאת אומרת, מעיקר הדין מותר לעלות אחד אחרי השני, רק מה, למה לא מעלים מפני עין הרעה. אני שואל עכשיו שאלה, בואו אני צריך לפתח לחשיבה. מה נפקא מינה בין הטעם של ארוחות חיים, היינו הטעם הראשון, עדות אדוני נאמנה, לבין הטעם השני של הכל פה, מחמת עין הרע? מה נפקא מינה ביניהם? מישהו יחשוב קצת נפקא מינה? אם זה מחמת עדות, זאת אומרת שזה מותר מיתר מעיקר הדין או אסור מעיקר הדין? זה אסור מדינה. אם זה מחמת עין הרע, זאת אומרת שמעיקר הדין זה מותר או אסור? זה מותר, יפה מאוד.
אומר, אם ככה, שאין שאלה, מה יקרה אם ראובן, כן, ראובן שמעון לוי אחים, כן? אם ראובן עלה לספר תורה, ולא שמו לב, שמעון בדיוק גם עלה אחריו לספר תורה, ירד או לא ירד? לא ירד. לא ירד. לפי הטעם הראשון, שום לו. עדות, לא יכול. שום מדינה. לפי הטעם השני, מותר מדינה. רק הוא 60 לעין הרע, אבל ברגע שעלה, תורה שומרת. אם כבר עלה לא ירד. בסדר? כי מעיקר הדין, מותר. בסדר? זה נפקא מינה הראשונה. נפקא מינה השנייה, סבא ונכד. מי אמר סבא ונכד? כן. נפקא מינה השנייה, סבא ונכד. האם הנכד יכול לעלות אחרי הסבא לספר תורה או לא? כן, יכול. אותו טעם כמו אבא. יכול, לא. לפי הטעם הראשון, יכול או לא יכול? לא יכול. למה הוא? התייחסו לעין לסבא שלו. לפי הטעם השני, מעיקר הדין מותר, וגם לא חוששים פה לעין הרע. לכן הרב כותב, במקום צורך קורבן, אין שום בעיה שהנכד יעלה, וגם אחרי זה הסבא יעלה, אחד אחרי השני. זה לא כמו בן ואבא. בן ואבא, כן, אבא ובן, לא יעלה אבא ובן, לא יקנו, לא יעלו אותם, חמת עין הרע. אם עלה לא ירד. אבל סבא ונכד יכולים לעלות. יעלה הנכד של פלוניה. סבא ונכד יכולים לעלות. לא חוששים פה, מחלה עין הרע. אם חוששים לעין הרע, למה... כשיש מישהו ביניהם עם פי העולים. עדיין רואים שזה אותו משפר. כאילו, מה המרחק בין אחד לשני? מה המרחק בין אחד לשני? לא, לא, לא מדודי. כשאתה אומר ששניהם עולים, אתה חושש לעין הרע. אבל כשאתה מישהו ביניהם, אתה אומר, אני לא חושש לעין הרע. נגמר, אני לא חושש. למה נגמר? אתה רואה שזה אותו משפחה. מה, לא, מה זאת אומרת? מה, עכשיו, יש עם העולים, שמונה עולים, כולל מפתיע. מה, לא יכול לאותה משפחה שנייה אנשים? רק חוששים, תראה איזה אחד על הציבים. אתה חושב לעין הרע, זאת הסיבה. אז שיעלו שני מרדה לשני. כתוב ש-12 שבטים, 12 לא, עשרות השבטים, כן? נכנסו למצרים בכמה שערים. למה? מה אכפת לנו? סוף סוף כל סוף נכנסו, מה זה חשוב איזה שער נכנסו? יש הפסק ביניהם, שער לשער, מותר. יפה, תשימו בין עדר לעדר, לא? עשו הפסק ביניהם, שער לשער, מותר, לא חושבים לעין הרע. גם פה. עושים הפסק ביניהם, עושים הפסק ביניהם, הבן עולה לו עולה, עולה ישראל, עולה אדם אחר, רווח בין אבא לבן, בין אח לאח, מותר לעלות. הוא הדין, הרב כותב, האם שיש קדיש, יהיה מותר לעלות שני אנשים, שני אחים אחד ליד השני. יש קדיש? נראה שכן. כי זה לא אותו ספר תורה, קודם כל. הרמ"א כותב שקדיש לא יעזור, שקדיש לא יעזור, בסוף נדבר שבת רגילה. ככה דואגים בדרך. משלים ומפתיר, קדיש לא יעזור. הרב מביא, בחזון ובליה יש את המעריקה, שהוא סובר שקדיש כן יעזור, רק מה הוא אומר? מתי נייקל כנגד הרמ"א? מתי בבית כנסת שהמנהג לא לקרוא בשמות? פה קוראים בשמות? לא. לא, מדהים, פה. בכנסת שלא קוראים בשמות, אז אם יש הפסק קדיש באמצע, יכולים לעלות אח אחרי אח, אבא אחרי בן, או בן אחרי אבא, אין שום בעיה. כיוון שיש הפסק של קדיש באמצע. עכשיו, אם יש שני ספרי תורה, מה אתם אומרים? עוד יותר קל. לא, לא, לא. יותר קל, למה? לפני פגמות של הראשון. לא, אבא ובן. כזה ברצף. אבא ובן, אח ואח, שני ספרי תורה. כזה ברצף, לא. אח ברצף. בדרך כלל, כשיש שני ספרי תורה, יש קדיש באמצע. אם שיש קדיש ולא קוראים בשמות מותר, אז שיש שני ספרי תורה, אז מה הבעיה? אה? אז שיש שני ספרי תורה, אין בעיה שהאבא יעלה. משלים דוגמה, והבן מפתיר. הוא ההפך, שיש קדיש באמצע, וגם יש שני ספרי תורה. ובשמחת תורה, אם שלושה אחים קנו, אחד חתן בראשית, אחד חתן תורה ואחד מפתיר. זה אבא של עין הרע. אומרים שבשמחת תורה אין עליו. יש קדיש. יש לנו פה, קודם כל, לכל אחד לספר תורה בנפרד. החתן תורה, ספר תורה של זאת הברכה. ולחתן בראשית, שוב בראשית, ולמפתיר, יש לנו מפתיר. זה ספר תורה שעולים לחלוטין. ועולים ילדים שהם לא בר מצווה עדיין. אה, לא. יעלה, לכן, הרב כותב, מותר לעלות שלושה אחים. אחד חתן תורה, אחד חתן בראשית, ואחד מפתיר. ועוד מה? מה תגידו? בין המפתיר לבין לפני חצי שעה דיברתי על זה. בין המפתיר לבין חתן בראשית יש קדיש. ועל בין חתן בראשית לבין חתן תורה אין קדיש.
מה נגיד? למה אין קדיש? אין שבאסתי. לפני הסתה של קטרק וכו'. באמת, מקרא זה למד, צריך להיות קדיש. מה טעם זה אין קדיש? אז אתם יכולים לעלות? שלושה אחים. ראשון, חתן, טובה. השני, חתן, ראשית. השלישי? הכל שיעשה את זה, יתעלה ביום ישרוכה. למה? מה קרה? מה הוא עלה שלושה אחים? מה קרה? אין עוד אנשים? כהן אחר כהן עולה, וזה דור ב... שאלתי בכל אחד. לא בטוח, בבית יוסף כותב, שהוא לא, מרן לא כותב נגד מנהג, אם יש שם מנהג או אחרת... אה, יש הקדמה של הבית יוסף. הבית יוסף כותב בהקדמה, כל מקום שיש מנהג שקדם לשולחן ערוך, נוהגים כדעת המנהג. כן, יכול להיות שמנהג שקדם בג'רבה, כן, לפני יותר מ-500 שנה יחבו. זה דין אחר. יש מנהג שקדם לשולחן ערוך, לבית יוסף, אני אשמח אם שיוצא כתוב, אני שומע בית, אני עבדתי שומע בית. עכשיו אני אעשה סיכום, אתה שומע? אני כתבתי דף קטן לסיכום, בסוף הכי קטן שיפור, סיכום. יצא לי פה ערך 13 הלכה. נא תשמור את זה אצלכם רבותיי, כל מה שהוא אומר. אני אדלג על הכהנים. תשמע עד הסוף, מה שאמר יובל, זה מה שתשמע. אני מדלג על הנושא של הכהנים, כי זה המילה שלכם. אני אסכם בספר תורה. אם אחד... סליחה, לא 20 שנה לא יהיה מנהגים שלו. אם אחד... נו, אז זה... לא יהיו, יהיו אשכנזים ו... ואתיופי, מה אתה עושה איתו? אחת משנה, תשמור על המסורת. טוב, אז כהן אחר כהן אני מדלג, למה? יש לכם מנהג אחר. אבל לפי דעת השולחן ערוך, שימו לב, אם יש קדיש באמצע, או, יש הספר תורה אחר באמצע, אז כהן יכול לעלות אחר כהן וכולי. למה אבל, שאלות, למה כהן עולה אחר כהן מפני מה? מה למדת מפני? גם של מי? לוי אחר לוי? שני. אפשר לדלג על כל השאלות. כל השאלות תעשו מנהלכם. לוי אחר לוי עולה? לא, לא. זה יש לכם מנהג אחר פה או שאין לכם לוי? זה כשבא לוי צריך לעשות חגיגה. חגיגה. טוב, אני אשלח לנכד שלו לפה. נושא שני של המן, שלישי. אדם אחד לא עולה לשני ספרי תורה, למה? גם ספר תורה ראשון. אם אין מי שיפתיר בספר תורה הראשון, מה עושים? בספר תורה השני, מה עושים? גוללים לספר תורה ראשון למקום של המפתיר. מתי אדם שעלה לספר תורה ראשון יכול לקרות מפתיר בספר תורה השני? רק הוא יודע לקרוא. לא. לא, בספר תורה השני. כל אחד. לא. לא. ספר תורה. ספר תורה. נו. מה עשיתם תורה? פתחתי בה, אל תורי להגיד. מה עשיתי פה שם? כן. מתי? מתי שכולם כבר עלו לספר תורה הראשון? בראשון עליה. אה, הזכרת. כולם עלו לספר תורה הראשון, יכול לעלות, נקרא לספר תורה השני, חתן בראשית, אם הוא עלה בספר תורה הראשון. בסדר? אבל אם נקלוט 40% יהיה טוב. מה, אני חזר את זה, שאני עשיתי סיפור. גם זה כמושה. אני מנסה, אני מנסה. אפילו מי שלא הבין, אם הוא שמע אותו. אבל בספר תורה אחרת. נגמר ספר תורה. לא משנה, לא עולים. עכשיו יש עוד ספר תורה. אצלנו עוד ספר אחד, עולה בן אדם פעמיים. לא יודע, הוא אומר, הוא אומר, אתה עומד, לא יודע. כן? אבל המילה, כמו עולים, בן אדם לא עולה פעמיים. שוב, בן אדם. אבל ספר תורה אחד, עולה פעמיים או לא עולה? לא. לא בסוף פעמיים. ספר תורה אחד, מעיקר הדין מותר. זה כמו קטן. קטן עולה לספר תורה או לא לספר תורה? מעיקר הדין קטן עולה לספר תורה ותעלו לפי מנהג בית הכנסת. אם נוהגים לעלות הקטן לספר תורה עולה, אם לא? רק בשמחת תורה. אם נוהג בבית הכנסת. הוא לא חלק מהשיבה. אצלנו רק בשמחת תורה. לא מנהג בית הכנסת שלכם. ימים עלים לשישים. בעיקר אין איסור קטן עולה למניין שיבה. רק הכל לפי מנהג בית הכנסת. בסדר? כל מה שאתה עלות הקטן מפתיר אותו. לא יודע מה שאתה רוצה. לא, לקרוא את ההפטרות. אם אין כהן קטן עולה כהן? אין כהן גדול, יש פה כהן קטן, עולה או לא עולה? לא. לפי דעת הרב עובדיה, קטן עולה כהן. יש קידש טוב, מה? עולה. טוב. לפי המנהג, אם המנהג שקטן לא עולה בכלל לספר תורה, אז גם לא עולה כהן. אבל קטן מגיע לו, לא בקידש טוב. והוא עולה למשמע העורך. עולה למשמע שולחן העורך, קטן עולה למניין שלו. והוא מוליך אותו. בקידש טוב, כל הזמן רוצה גם לקטן? לא כל הזמן. כל השנה.
ראיתי שהמנהגים פה זזים, אז הלכתי עוד מנהג. ככה, עוד שם עולם דובר. עכשיו רק בשמחת תורה. עוד. עוד. סבא. מה? מה שאומר? בוא לשנה, אין לו 13 גאולי ספר תורה פה לשנה, או רק בשמחת תורה. אמרתי, מעיקר הדין, מותר ותלוי לפי מנהג בית הכנסת ורב בית הכנסת, שמחליט. מה אומר עיקר הדין? עולה? גם לפני בר מצווה, נקרא הדין, יש שאלה, יש שאלה ששואלים אותי בפעמים. ממתי הוא מתחיל? תקשיבו, תקשיבו. חתן תורה. שנייה, תקשיבו, תראה לי את זה פעם, מנהג, אני רוצה, תחשיבו על נקודה יפה. שואלים, חתן בר מצווה, הרב כותב, קטן עולה למניין שבעה. אבל כתחילה, אם עדיין קטן, לא יקרא את כל הפרשה, יקרא את העלייה שלו, כתחילה. אלא אם כן, מקום צהון, שאין מישהו יודע לקרוא, רק הוא עד בסדר. השאלה, חתן בר מצווה, מתי יעשה עלייה לתורה? הבר מצווה שלו ביום רביעי. מתי יעשה עלייה לתורה? ביום שני או ביום חמישי? שני. יכול לעשות בשני. אם יעלה שני, אז יעלה את כל העלייה, הוא לפני בר מצווה. ואם יעלה יום חמישי, אז מה עדיף לי? חמישי, מסתבר תורה. שאלה, מתי הצלם נמצא? על הפיל בשולחן ערוך החמישי. מתי הצלם נמצא? זה השולחן ערוך החמישי פה. מה השולחן ערוך החמישי? צריך לראות מי עומד מולך. איזה משפחה, נקרא, שבני תורה יש להם יראת שמיים. אז אתה יודע שגם אם תעלה אותו לספר תורה ביום חמישי, הוא יניח תפילים ביום רביעי, נכון? יניח. גם ככה, לכתחילה, מלמדים את הילד להניח תפילים כבר חצי שנה לפני, חודשיים לפני, שמניח תפילים, לא בוא, להקים מעלה לתורה, אתה רואה אותו, מנסה לקשורת, ככה, ככה, לא טוב. כבר כמה חודשים לפני כן, כבר קונים לילד תפילים, מלמדים אותו להניח תפילים, מפלל שחרית עם תפילים, כמה שחודשים לפני כן. ואז מגיע במיטה שלו גם מיומן, הוא לא עכשיו צריך אותו פה ככה, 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 הוא יודע בדיוק אחרי חודשיים איך להניח את התפילים שלו כמו שצריך. אז תבדוק אותו, איזה משפחה שיודעת שהתפלל שחרית גם ככה עם התפילין שלו ולא יפסיק תפילה במניין, תפילין. אז שיעשה עלייה לתורה ביום חמישי, יעלה לכתחילה לספר תורה, יקרא את כל העלייה כמו שצריך. אם זה משפחה שהם חילונים או שהם רחוקים טיפה, ואם אתה לא תעלה אותו ביום שני, אז הוא לא יניח תפילין ביום רביעי, אז תעלה אותו ביום שני. שירוויח כבר, שירוויח תפילין בזמן שלו. אין בעיה, כותב שבקום שמחה שחתן בר מצווה יכול לקרוא את כל הקריאה. אבל מי מבטיח שביום שני עלה ביום רביעי הוא יניח? מבטיח. מי מבטיח שלא מניח עוד שנה, אני יודע מה מבטיח. אנחנו צריכים לחשוב, איך נקרא, לפתח על הקו מחשבה, שולחן ערוך חמישי. איך אני מרוויח את הבטל הזה, שניח בזמן תפילין? אני יכול להגיד לך, יותר קרוב לוודאי, שאם אני אעשה לו עלייה לתורה ביום חמישי, והוא לא שומר תורה מצוות, שהוא לא יניח תפילין ביום רביעי, זה יותר קרוב לוודאי. מסכים איתי או לא? אז אני אנסה להיות טיפה חכם, אני לא יודע אם אני אצליח, להקדים לו לעלייה לתורה ליום שני, וככה יש לי יותר סיכוי שלפחות בשבוע הראשון אני אלך לתפילים בזמן. איך הוא יכול להוציא את הכל? הוא יוצא, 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 אני הייתי במשך כזה שנה שעברה, שזה התעלת אנשים. אז ישאלו אותו. הם היו בדיוק 10 במקומות שלהם, גאולים, יש לו בר מצווה, אין לו בר מצווה, מכירים את הצבא שלו. שירו את שומעי מניין. לא חוששים בניר ישראל שנה שעברה. לא חוששים, אבל נראה לי דבר כזה. אתה יודע, זה אחד לי. זה מניין כאילו מאוד. נדיר, נדיר, נדיר מאוד. אגב, לא חוששים מניין. יש יש אופן חבר בוא נעצור לכם חג שמח.